שלום לכולם, אנחנו בשאלה, בואו נקרא אותה, לפניכם מלבן ומשולש ישר זווית. זו צריכה להיות שאלה אחת. אתם רואים כאן את המלבן ואת משולש הישר הזווית? שואלים אותנו כאן באלף, מה שטח המשולש? כן, מה שטח המשולש? נכון. שטח משולש זה בסיס כפול גובה חלקי 2. זה שווה שטח משולש. מי יכול להגיד לי מהו הבסיס? נכון, הבסיס, במקרה הזה 2 סנטימטרים. הגובה, מהו? נכון, 3 סנטימטרים, לא לשכוח לחלק ב-2. אז שטח המשולש 3 סנטימטרים רבועים. 3. זאת התשובה שלנו, נכון? גם לכם יצא ככה? אני מקווה שעצרתם את הסרטון וניסיתם לפתור בעצמכם את השאלה הקלה הזאת. בואו נראה מה המשך השאלה. כן, זו שאלה אחת ולא 3. שוב, לפניכם מלבן ומשולש ישר זווית. ומה שואלים אותנו? כמה משולשים ישרי זווית כאלה יחסו בדיוק את כל שטח המלבן? מה אתם חושבים? מה נסרטט? נחשב? מה? יפה. אתם מוזמנים לעצור כאן את הסרטון, לנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. אז אנחנו אומרים ככה, שמספר המשולשים שיחסו בדיוק את כל שטח המלבן יהיה שווה, נכון, מי שאמר שטח המלבן, נכון, חלקי שטח המשולש. ניקח את כל שטח המלבן, נכון? וכל פעם נראה כמה משולשים כאלה, בחישוב, כן? כמה משולשים אפשר להכניס בתוך שטח המלבן. אז מה אנחנו צריכים בשביל לדעת את מספר המשולשים? נכון, את שטח המלבן, נכון? אז מהו שטח המלבן? בואו נכתוב את זה פה, שטח המלבן. שווה למה? אורך כפול רוחב. מישהו יודע להגיד לי מהו האורך? נכון, 4 סנטימטרים. מהו הרוחב? 6 סנטימטרים, נכון. אז כמה זה? נכון, 24 סנטימטרים רבועים. יפה. אז פה אנחנו יכולים לכתוב כבר שזה שווה ל-24 סנטימטרים רבועים. ומי יודע מה שטח המשולש? פתרנו את זה, נכון? בשיעור שעבר, נכון? מה היה? 3 סנטימטרים רבועים. אז מה שטח המשולש? 3 סנטימטרים רבועים. אם אנחנו מחלקים 24 ל-3, כמה יוצא לנו? יפה, 8 משולשים. הנה, זאת התשובה. נכון? רוצים לראות איך זה יוצא? בואו נראה. אם אנחנו יכולים לשים פה את המשולש, יכולים לשים פה עוד אחד ופה עוד אחד, נכון? זה 2, זה 3, 2, 3, 3, 2. כמה משולשים יש לנו? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אנחנו חישבנו את זה בצורה כזאת, נכון? מספר המשולשים שווה לשטח המלבן לחלק לשטח המשולש, נכון? אנחנו רוצים לדעת כמה שטחים כאלה, כמה משולשים כאלה נכנסים בכל שטח המלבן. ולכן חילקנו את שטח המלבן לחלק לשטח המשולש. בסדר? יפה. אנחנו הגענו כאן לסיומו של השיעור. אתם מוזמנים להיכנס לאתר, להקשיב לסרטונים נוספים, יש הרבה סרטונים. ולהעיר הערות, להגיב תגובות ולהצליח. שתפו אותי, להתראות בשיעור.